לזה אין לי מה למנוע כרגע. אוקיי, הוא בקלות עושה את זה, או מושך את היד אליו אחורה, ומפה חותך, או מבצע שיסוף למטה. פה אין לי ממש אחיזה. יש לי אחיזה, אבל היא לא ממש בטוחה. אני לא מסתמך עליה, אני מסתמך על המכה הזאת. מפה, בום, נכנס, כמה שיותר מהר, וכמובן ממשיך 2, 3, נפל לסכין, סיימתי, סורק את השטח. בסדר? אבל כרגע אני גם מתייחס מעבר לכל הדברים, להגנה והתקפה כמה שיותר מהר. בסדר? לא לדעת, אתם יכולים קצת לתקוף. קצת להרגיש את ההתקפות. עבודה. והתקפות. יפה. נראה לי, מלמטה. לרוב אני אעשה מלמטה.